אז בוא נגיד ילד שמן שקשה לו לעשות דברים, נגיד כולם רצים והוא מגיע אחרון, בסדר? כן. אז? שוב. נכון, אם אומרים לו, הכי חשוב זה להיות ראשון, והוא לא מצליח להיות ראשון, גם אם הוא שמן, גם אם הוא לא שמן, אם הוא לא מצליח להיות ראשון, יש לו בעיה, זאת האמת. אז? אז מה השאלה? תני דוגמה, מה השאלה? תסביר את זה איך שבא לך. מה האמת? אם מלמדים את הילד, תקשיב, הכי חשוב זה להיות ראשון. והכי חשוב זה שאם אתה בכיתה אתה תהיה ראשון, ושאם כולם רצים אתה צריך להיות ראשון. ברגע שמסבירים לו את זה, בעצם יוצרים לילד התניה במוח, שאומרת שאם הוא לא ראשון, שאם הוא ראשון זה טוב, ואם הוא לא ראשון זה רע. זאת האמת, זה מה שמלמדים אותו. אז ממילא גורמים לכך שאם הוא יהיה ראשון הוא ירגיש טוב, אם הוא יהיה לא ראשון הוא ירגיש רע, זאת האמת. ואם הוא לא ראשון ואת רוצה שהוא ירגיש טוב, אז צריך להסביר לו, או שעדיף להיות אחרון, או שזה לא משנה אם אתה ראשון או אחרון. אבל אם מסבירים לו זה חשוב להיות ראשון, אז הוא חייב לחשוב שהוא לא בסדר כי הוא לא ראשון. הוא עובדתית מגיע אחרון בריצה, נניח, אוקיי? יש שלוש דרכים איך להסתכל על זה, או שזה רע שהוא מגיע אחרון, או שזה טוב שהוא מגיע אחרון, או שזה לא משנה שהוא מגיע אחרון, נכון? זה שלוש אופציות. ברמה הטכנית. אבל אם מלמדים את הילד, תקשיב, זה טוב שאתה מגיע אחרון, איזה דימוי עצמי יהיה לו אם הוא מגיע אחרון? גבוה. אם מסבירים לו זה רע שאתה מגיע אחרון, איזה דימוי עצמי יהיה לו? נמוך. אם מסבירים לו זה לא משנה שאתה מגיע אחרון, איזה דימוי עצמי יהיה לו? סתם. לא טוב ולא רע. תגיע אחרון, תגיע ראשון, זה לא משנה. סתם. אז מה השאלה בעצם? זה הגיוני מה שאמרתי? כן, זה הגיוני. אני לא יודעת לתת את התשובה. מה השאלה עדיין? תשאלי את השאלה. הילד שלי שמן ו... תשאלי את השאלה, דברי. בכיתה של הילד שלי יש ילד שמן. חברה שלי יש לה ילד שמן. והיא שאלה, ביקשה מלא שאני שם. שמעתי פעם על ילד שמן. יש לו בעיה, זה שמנה. זה לא משהו שהוא מצליח לשלוט בזה. מסבירים לנושא של אכילה נכונה ומוזלת, זה לא עובד. זה כן. הבנתי. יש לו בעיית השמנה? אז למה הוא אוכל יותר מדי? כי זה משהו רגיל. יש לו תיאבון. רגיל. כי זה משהו רגיל. מה, איך שהוא נולד הוא התחיל לאכול הרבה? כן, הוא נולד גדול. אבל יש לו בעיה, אז למה הוא ממשיך לאכול? כי הוא רוצה לאכול. אבל איך זה יכול להיות? אם עכשיו היה כואב לו הרגל, הוא היה מטפל בזה, את חושבת? אם נגיד היה נופל עליו משהו, הוא היה קם, נגיד. הוא לא מבין כנראה שיש לו בעיה. יפה, אז תגידי, בעינינו יש לו בעיה. למרות שהוא כן... רגע, תפעה אני אומרת, תדעי כי זאת אומרת, יש לו בעיה, מתכוונת, אנחנו חושבים שיש לו בעיה, הוא לא מבין שיש לו בעיה. זאת הבעיה, שהוא לא מבין שיש לו בעיה. הוא בא ואומר לי, אני צריך לרדת, נכון שזה, אני צריך לרדת, נכון, אני צריך לרדת, בטר שמנה מדי, אני צריך לרדת. זאת אומרת שהוא כן מודע לחריגה. אבל הוא לא מודע כמה זה גרוע. זה נכון. הוא לא מבין למה. הוא היה מבין שזה גרוע. אם נגיד הילד שלך אומר, אבל מה ילד נגיד אומר, נכון שאני צריך לרדת במשקל? אומרת לו, למה אתה אומר את זה? לא להגיד לו כן, כן. כן, כן, זה לא עוזר. למה אתה אומר את זה? למה אתה מעדיף לרדת במשקל? ואז הוא התחיל לדבר על זה, ומה יצא לך מזה שאתה ירד במשקל? ולמה אתה מעדיף לא לרדת במשקל? למה בא לך לא לרדת במשקל? איזה דברים טובים יוצא לך מזה שאתה ממשיך לאכול? לפתוח איתו את זה ולהסביר לו, כי אם הוא סתם, כי הוא לא באמת מבין, הוא לא באמת רוצה לא לאכול. אז מההתחלה, מה את רוצה? את רוצה שיהיה לו דימוי עצמי? את רוצה שהוא ירד במשקל? מה את רוצה? אני רוצה לגרום לילד לרדת במשקל. זה שאלה אחת. אני רוצה לגרום ילד שלמרות שהוא שמן, שהוא יאהב את עצמו. זה שאלה אחרת. צריך לבחור מה השאלה. יש כמה שאלות. אז תשאלי כמה שאלות. אבל צריך לבחור מה רוצים. אז איך גורם לילד לרדת במשקל? אוקיי. איך גורם לילד לרדת במשקל? אנחנו מניחים שהילד שלך הוא לא רובוט, נכון? לא ייצרו אותו במפעל של אבא שלך. כן. עכשיו, בגלל שהוא לא רובוט, זה אומר שיש לו בחירה חופשית.
מאחר שיש לו בחירה חופשית, אז הוא בעצם עושה את מה שהוא חושב שיותר טוב לו. זאת אומרת, שאם הילד שלך היה חושב שיותר טוב לו לאכול פחות, או לרוץ יותר, כי זה לא משנה אם הוא יאכל פחות או לרוץ יותר, הוא הגיע עדיין למשקל הרצוי, אז הוא היה עושה את זה. זאת אומרת, שאם הוא אוכל יותר ורץ פחות, אז כנראה שהוא חושב שזה עדיף לו. אמת? זאת האמת. אוקיי? עכשיו, מסכימה איתי? כן. עכשיו צריך לראות איך משכנעים את הילד שהוא ירצה לרד במשקל יותר ממה שהוא רוצה לאכול. הוא רוצה לרד במשקל, כולם רוצים הרבה דברים, אבל הם לא רוצים להתאמץ. יפה, אז... הוא לא אוהב למשל לעשות ספורט. הוא לא מספיק אוהב, נכון, הוא לא אוהב לעשות ספורט, כי הוא לא אוהב להתאמץ, נגיד. אני אתן לך סתם דוגמה קטנה, נגיד למה הילד לא אוהב לעשות ספורט, ואיך את יכולה לגרום לו נגיד לא אוהב ספורט, לדוגמה. נגיד שילד, אני אתן לכם דוגמה, איך אתם יכולים בתת מודע להכניס לילד מסר, תהנה מלעשות ספורט, לדוגמה. אם נגיד, נתן דוגמה, נגיד שהיא הולכת להביא משהו, נגיד היא מבקשת, נגיד שהיא רוצה לעשות משהו בבית, בסדר? והילד שם. ואתה אומר לה, עזבי, עזבי, אל תתאמצי, אני אעזור לך. והילד שמע, מה בעצם הוא שמע במוח? להתאמץ זה רע, להתאמץ זה רע. אם הוא שמע את זה הרבה פעמים, ונגיד, אל תתאמצי, אל תתאמצי, חבל שאת מתאמצת, לא צריך להתאמץ. בעצם אתה מעביר לילד מסר ותת מודע, אל תרצה להתאמץ. לעומת זאת, אם נגיד הילד היה שומע מסרים אחרים, אני אומר, אני סתם נותן סתם כיוון, דוגמה. נגיד שילד היה שומע, כן, תתאמצי ותוכיחי את עצמך, או נגיד, וואלה, כל הכבוד שהתאמצת, או איזה כיף להתאמץ ולהשיג תוצאות, או איזה כיף זה אחרי שמתאמצים ורואים שזה מצליח. היה שומע, נגיד, מסרים כאלה סביבו. אז כשהיו מציעים לו, בוא תעשה פעילות גופנית, ואז הוא אומר, כן, אני צריך להתאמץ, רגע, אבל להתאמץ זה לא רע. וואלה, אני אתאמץ ואני אצליח, או מבינה? אני סתם נתתי דוגמה, נגיד, כי לוקחים, הרי תהליך של הרזייה זה בנוי המון דברים, נתונים ממה אתה אוכל, מכמה אתה אוכל, ממתי אתה אוכל, האם אתה עושה ספורט, אתה לא עושה ספורט, נתונים הרבה דברים. עכשיו, כל פרמטר יש את השיקולים שלו. אני אומר, אחת מהסיבות לכך שילד לא עושה ספורט, אחת מהסיבות, בגלל שהוא לא רוצה להתאמץ, יכול להיות עוד סיבות, שהוא מפחד להיכשל, שהוא מפחד שיצחקו עליו, יכול להיות עוד סיבות. אבל אחת מהסיבות, לדוגמה, שמישהו לא עושה ספורט, זה בגלל שהוא מפחד, שהוא לא רוצה להתאמץ. עכשיו, מי גרם לו לא רוצות להתאמץ? גם הוא, כי יש לו בחירה חופשית, הוא בוחר לא רוצות להתאמץ, אבל גם אתם, כמשפחה שלו, ברגע שלידו משדרים שמאמץ זה רע, ואל תתאמצי, ולא צריך להתאמץ, וזה וזה, בעצם אפילו לא אומרת, תקשיב, להתאמץ זה לא טוב. לדוגמה. זאת אומרת שאם, נגיד, אתם מחליטים, אנחנו רוצים לגרום לו לרוץ, ושהוא לא יפחד מלהתאמץ, נניח, אז אתם צריכים להראות לו דוגמה אישית ולטפטף לו מסרים למוח שיתאמץ זה טוב. בוא נעשה משהו ביחד שקשה לנו ונצליח לעשות אותו. סתם, סתם במשהו אחר. אתה יודע, יש פה איזה משהו, בוא ביחד נתאמץ ונעשה את זה. וואלה, איזה כיף, אום, כמה התאמצתי ואיך הצלחתי. כל מיני מסרים כאלה, ואז הילד לאט לאט הוא מתחיל לחשוב רגע להתאמץ זה טוב. הבנת? זה דוגמה. מה הבנת נגיד בדוגמה הזאת? אבל הבנת שזה אפילו בדברים קטנים. נגיד שמישהו אומר, תביא את השלט, לא, אל תביא את השלט, עזוב, אבל לא צריך להתאמץ. הוא שמע, לא צריך להתאמץ, עכשיו הוא אומר, למה שאני אתאמץ לרוץ? לא צריך לרוץ, עזוב, לא צריך להתאמץ. דברים קטנים. הלאה, מה עוד? בוא נבין, מה אנחנו רוצים? לגרום לו מה? להיות יותר רזה, נכון? מה זה כרוך להיות יותר רזה? זה אומר לאכול יותר בריא, לאכול פחות, או לעשות יותר ספורט? מה את חושבת? רק על הספורט? לא משנה כמויות של אוכל בכלל? בעיקר, יש עניין של כמויות של אוכל, אבל בוא נגיד שאם הוא יעשה ספורט בכמות מספיק טובה, כרגע הוא לא עושה בכלל. אם הוא יעשה ספורט, תקשיב, הוא ילד גדול, הוא צורך יותר מילד רגיל, בסדר? שזה בסדר, אין לי בעיה, הוא גבוה, הוא רחב, זה בסדר, יש לו נתונים אחרים. אבל אם הוא היה עושה ספורט, זה היה מתאזן, כי הוא גם גובה, אז בסדר. אז מה אנחנו רוצים, לאזן אותו או שיעשה ספורט? לא, רוצים לאזן אותו. למה? אם הוא גם אומר, אני מוכן לאכול קצת פחות, גם היה בסדר. אמת או לא אמת, עדיף שיעשה ספורט, אבל מה יותר קריטיקל? כן. שיהיה מאוזן. אוקיי. אמת? לא, צריך להתמקד מה בעיקר רוצים. למה אני מביא דווקא את הדוגמה הזאת?
נגיד שהילד יגיד, לא רוצה להתאמץ. לא חייב להתאמץ. אבל אתה צריך לדעת שלכל פעולה שלך יש עלות. נגיד, זה לדוגמה נגיד משהו שגם מסר שצריך להשריש לו למוח, תקשיב. נגיד שהוא רוצה, נגיד שצריך להשריש לו מסר למוח, תקשיב. לכל טוב יש לזה מחיר. אתה אוכל, קודם כל שהוא יבין את זה כקונספט לחיים, בן כמה הוא? לא כזה, לדוגמה, להבין כקונספט. לכל דבר יש מחיר, שום דבר זה לא בחינם. נגיד, הקונספט הזה של, אל תדאג, אנחנו נדאג לך להכל, ואני, תנסי להיזכר כמה פעמים, את אמרת לילד שלך, תקשיב, אל תתאמץ, אני אדאג לך. או תנוח, תנוח, אני אטפל בזה. היה מקרים כזה שאמרת לזה? לא, בגיל יותר מוקדם. לא היה מקרים שראית אותו, מנסה לעשות משהו, אומרת לו, עזוב, אני כאילו מתוך אהבה כזה, את עוזרת לו? אוקיי, בסדר, אז הוא שמע מסבא שלו. אולי, משהו השפיע, אני לא יודעת מה. אוקיי, עכשיו תראי, עכשיו תסתכלי. מה שנגיד לדוגמה צריך לעשות, נגיד לדבר עם הילד, תגיד לו, מה אתה חושב? לא כתובה, מה אתה חושב? לתת לו דוגמה, נותן פה כמה כיוונים. נגיד לדוגמה, לתת לו תחושה של בחירה. לא בקטע של אתה חייב לרדת, אלא בוא תבחר, מה אתה חושב על הנושא של ספורט ומשקל ותזונה? מה אתה חושב? קודם כל עוד מה הוא חושב, ואז נגיד הוא יגיד אני צריך לרדת. רוב הסיפורים שהוא יגיד אני צריך לרדת, כי אמרו לו שהוא צריך לרדת, לא כי הוא חושב, כי מה הוא חושב, הוא עושה. אתה צריך לשאול אותו, לפתח את השיחה, למה אתה חושב שאתה צריך לרדת במשקל? מה המטרה? מה את חושבת שהוא יגיד? לדוגמה. לראות יותר טוב. את חושבת שהסיבה שהוא ירצה לרדת במשקל בשביל לראות יותר טוב, זאת הסיבה היחידה באמת. את רוצה שהוא ירד במשקל רק כדי לראות יותר טוב? לא, מה פתאום? אבל זה ברמת ההבנה השטחית. תקשיב, כשאני באה ומסבירה לו למה הוא צריך לרדת במשקל, אז אני מסבירה לו שמבחינה בריאותית זה הרבה יותר נכון. אנחנו גם היינו אצל רופא. קודם כל תלמדי לדוגמה, אל תגידי לו, אתה צריך, תגידי לו כדאי, בסדר? אני אסביר לך למה. כשאת אומרת למישהו צריך, הוא נכנס ללחץ, הוא יעשה הפוך. סתם דוגמה, בסדר? מילים. דור לא צריך, מי את שתגידי לי מה צריך? עכשיו אני אלך ואוכל ואני ארגיש שאני חופשי. כשאת אומרת לו אתה צריך, את בעצם גורמת לו בהיבט מסוים לרצות לעשות הפוך. למה? כי כל פעם שהוא אוכל, הוא לא רק מרוויח את העוגיה, הוא גם מרוויח את זה שהוא יכול לעשות הפוך ממה שצריך. אז הוא מרגיש שיש לו כוח, שהוא לא חייב לעשות מה שצריך. תקשיב, אם אתה רוצה ככה וככה, אז כדאי שיקרה וככה. שהוא יבין שהוא בוחר בזה, לא שהוא צריך. בסדר? אוקיי, אז נביא לדוגמה, מה, אז מה אומרים לו? אז מסבירים לו שמבחינה בריאותית זה לא בריא. לא בריא למה? סתם, הוא אמור להאמין לך שזה לא בריא? לא, מסבירים לו על נושא של שומנים בדם שומנים בדם, את חושבת הוא בגיל 7 יבין, אתה רואה את הדם? אתה רואה את הדם, יש פה שומנים. אתה יודע, הם עשו לך בעוד בגיל 30 שנה. תתחיל מעכשיו לעשות ספורט. כן, אבל אמרתי להיכנס איתו למחלות עודד, זה ברור שזה לא מעניין אותו, הוא לא מבין בזה בכלל. זה גם סוג של פרנויה עכשיו. טראומה, אבל צריך טיפול, עוצר מהטראומה. בדיוק. אז מה עושים? אז לא, צריך להסביר לו בדוגמאות אחרות. דוגמה. לדוגמה, נגיד שרוצים להסביר לו, נגיד שבריאות זה קשור לתזונה. מסבירים לו בשפה שלו, נגיד שהוא מתלונן פעם שכואב לו משהו בגוף. מה נגיד הוא מתלונן? צריך לחבר את זה לשכל שלו, מה נגיד הוא מתלונן? כואב לי הבטן. אוקיי, תודה למה כואב לך הבטן? זה בגלל שאתה אוכל יותר מדי. ככה, לדחוף לו למוח. אמרנו. אתה יודע למה? שנייה, רגע, אני מסביר לך. זה עדיף מאשר להסביר לו שיש שומנים בדם. טוב. אתה יודע, כאבי בטן, כאבי בטן נגרמים מאכילת יתר. דוגמה, נגיד שהוא אומר לך, קשה לי לעשות משהו, זה בגלל שמישהו אוכל יותר מדי, אחר כך הוא נהיה לו זה. ככה, לדחוף לו את זה, לדחוף לו את זה, לדחוף לו למוח. אפילו הוא חולה בחורף, אתה יודע, מי שאוכל לא בריא, יש לו סיכוי יותר גדול להיות חולה בחורף. כל דבר שהוא מתלונן שקשור לבריאות, תדע לך שמי שאוכל יותר בריא, יש לו יותר סיכוי להיות בריא. מי שלא אוכל בריא, מגדיל את הסיכוי של להיות חולה. זה הרבה יותר מוחשי עבורו, שמה שהוא לא רוצה, אתה לא רוצה את זה, נכון? יפה, תאכל פחות. ככה, בדברים שהוא מבין אותם, לא יש שומנים בדם, וזה, הוא לא מבין איזה כלום, זה לא אומר לו כלום. גם אנשים בוגרים זה לא אומר כלום, הוא לא ראה את השומנים, זה לא אכפת לו שהם טובים או רעים, זה לא מעניין אותו. הוא ראה תעוגיה והוא רוצה, אוקיי? אז מההתחלה, מה נגיד מסבירים לו לגבי עניין של בריאות? נגיד, מה מסבירים לו? קודם כל שואלים אותו, מה אתה חושב? לפתח איתו שיחה, שזה יבוא מתוכו. לא כי אמרו לו, אלא זה יבוא מתוכו. שהוא ירגיש שהוא בוחר
שהוא בוחר לאכול פחות או לעשות יותר ספורט. אוקיי, אז מה מסבירים לו נגיד? מה מסבירים לו? שואלים אותו. מה שואלים אותו? למה הוא חושב שהוא צריך לרדת במשקל? שהוא רוצה, לא שהוא צריך. סליחה, רוצה. תגידי לו צריך, הוא ירגיש רע. כן, למה כדאי לו? יפה, ואז מה הוא יגיד לדעתך? הוא יגיד שזה לא בריא. רגע, למה זה לא בריא? תגידי לו למה זה לא בריא? אם הוא ידקלם לך על שומנים בדם, זה לא תשובה גרועה. כי הוא לא באמת מאמין בזה, הוא כאילו חוזר על זה כמו מנטרה, והוא לא מאמין בזה, לכן הוא לא עושה עם זה כלום. זה כמו מבחן בבית ספר, הוא מיהם בשנת זה וזה, כאילו זה לא אמור כלום, אבל את צריכה לגרום לו לתת תשובות שהוא מאמין בהן. שהוא יגיד לך, יודעת, כי קשה לי לעשות ככה וככה, כי אני אוכל יותר מדי עליהם. נניח. עכשיו, איזה סיבות את רוצה שהוא ירזה? רק בריאותיות? לא. אם נגיד לדוגמה, היית מעבירה לו מסר, נגיד, זה בסדר לאכול כמה שרוצים, אבל צריך להיות מאוזנים. תראי, יש מסר שאומר, אתה חייב לרוץ. חייב לעשות ספורט. יש מסר שאומר, אסור לאכול יותר מדי. יש מסר אחר. תקשיב, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה, אבל אתה צריך להיות מאוזן, ואחר כך לעשות פעילות גופנית בהתאם. לדוגמה. שזה מסר שכאילו ללמד אותו, נגיד, לקחת אחריות על דברים. מה את חושבת על הרעיון הזה, נגיד? אם אני אגיד לו, תאכל כמה שאתה רוצה, אז... לא, אני לא, זה לא בהכרח בעיה, הבעיה קיימת בכל מקרה, לא שאת אומרת, לא תאכל אוכל, נכון? כן. הבעיה כבר קיימת. אני אומר הפוך, אם היית אומר לו, תקשיב, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה, אבל אתה צריך תמיד לשמור על משקל מסוים. זהו, הבעיה היא באבל, כי באבל הוא לא ייקח את מה שאני אומרת באבל, הוא ייקח רק את החלק הראשון, תאכל כמה שאתה רוצה. אני אגיד לך משהו, הרבה פעמים אם מורים למישהו תאכל כמה שאתה רוצה, הוא אוכל פחות. אם הוא לא אסור לך לאכול, הוא אוכל יותר. סתם שתדעי. אני יודעת. אתה אומר לו, אל תאכל, הוא מרגיש רעב. הוא אומר לו, תאכל כמה שאתה רוצה, הוא כבר סביר. אם את נכנסת למסעדה, אומרים לך, קחי כל המנות שלך. הוא אומר, בסדר, אני סביר, יאללה. אומרים לך, רק אחד שלך, טוב, תביא עוד אחד. זה. לא, אני רוצה, כי חלק מהסיבות שהוא אוכל, זה גם בגלל שאומרים לו, אל תאכל. זה אני מבינה. כי זה עוצר אצלו בראש לחץ פסיכולוגי, שזה גורם לו דווקא לרצות לאכול, לדוגמה. עכשיו בוא נלך על עוד כיוון. מה לא ביררנו פה בסיפור? לא ביררנו בסיפור למה הוא אוכל. למה הוא אוכל באמת? למה הוא אוכל? כאילו, הוא באמת אוכל מה שאת חושבת שהוא צריך לאכול או שהוא אוכל באקסטרה, נגיד. הוא אוכל אקסטרה. למה הוא אוכל אקסטרה, לדעתך? זה אחד הדברים שצריך לבדוק, כי זה, יש כאילו... אנחנו רוצים שהוא לא יעשה משהו מסוים, אבל מה האינטרס שלו לעשות את מה שהוא לא צריך לעשות? מה גורם לילד שלך? תני דוגמה, מה זה נגיד אכילת יתר נגיד? תני דוגמה. אתה אוכל מנה בצהריים, מנה נורמלית, אתה מבקש עוד מנה. אתה מבקש עוד מנה, אתה מבקש עוד מנה. אוקיי, ולמה לבקש הוא מבקש עוד מנה? כי? ואחרי שהוא רעב, הוא אוכל עוד משהו. לא, אז תראי, יכול להיות הרבה סיבות. האם בהכרח, האם כשהוא אומר אני רוצה לאכול עוד, האם בהכרח זה נובע מתוך שהוא באמת רעב, או מתוך נגיד שמשעמם לו? לו יצויר נגיד שהיה לו תעסוקה, אפילו לראות בטלוויזיה סרט, הוא אני חושב שהוא אוכל פחות, לא? אני מסכימה איתך בנושא של התעסוקה. כי בדרך כלל שאין לך מה לעשות, אתה הולך לאכול. נכון. הרבה פעמים. נכון, זה גם קורה אצלו. ובדרך כלל אם יש לך תעסוקה, אתה שוכח אפילו שאתה צריך לאכול. אז אני שואל אותך, האם את חושבת שכשהוא אומר לך אני רוצה לאכול עוד ועוד ועוד ועוד, האם יכול להיות שזה הדרך שלו, כשהוא אומר לך אני רעב אני רוצה לאכול? תגיד לי שמשעמם. האם זה לדוגמה הדרך להגיד משעמם לי, אני לא מוצא את עצמי, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, אני מדוכא, תני לי לאכול משהו? לא יודע. לא, אבל כאילו אם זה דרך שאתה... זה מאותת, כן. זה מאותת למשהו שמשעמם, כן. אז מה זה אומר לדוגמה? שצריך לבנות לו משהו אלטרנטיבי לאכילה. נגיד לנסות לא להתמקד רק באיך אתה אוכל פחות, אלא בוא ננסה לבנות לו איזה משהו שיעסיק אותו, כל דבר, ולאו דווקא פעילות גופנית. כן, אבל תחשוב על זה שאני לא נמצאת עד שעה 5 בבית. מי בדיוק אמור להעסיק אותו? לא יודע. זה בדיוק העניין? לא, זה לא העניין. זה אומר שאמא תהיה בבית? לא, ברגע שהבאתי ילד, קחי אחריות. זאת אומרת, מה עדיף לי יותר? שיהיה כסף לתת לו אוכל או שהוא יאכל פחות? יהיה בריא.
זאת אומרת, יש לי כסף, אתה לא אוכל. זה לא הרצון שלי, מה זאת אומרת? אני יכולה לך, אז יש לי אחריות, האחריות שלי כל הזמן. מי אמר שאני צריכה להיות עם הילד? מה האמת באמת? ברמה הפרקטית, אני אמרתי שהתחלתי עם הילד כל הזמן. לא, אתה אומר, אז תביא כסף הביתה. לא, אני באתי להגיד שהחיים לא מושלמים. אם את אומרת, תראה, בשביל שלא תעסוקה, אני חייבת להעסיק אותו, ואין מי שיעסיק אותו, אז אולי אין לזה פתרון. כאילו, לא לכל בעיה יש פתרון בחיים, מה לעשות? לדעתי כן, אבל לא... גם אני חושב שיש, אבל אני לא חושב שבשביל לתת לו תעסוקה, את חייבת להיות לידו. זה אפילו משהו בערב, את רואה אותו בערב, בערב לפתחת איזו תעסוקה, לתת לו משהו כשאת כן רואה אותו, לתת לו משהו שיעניין אותו. מה מעניין אותו חוץ מלאכול? ליצור. מה? ליצור. יפה, כמה דברי, כמה אופציות ליצירה יש לו בבית? שמתעסקת ביצירה, לא הרבה. אוקיי, אז הנה, דוגמה. דוגמה. אין לו יצירה, אז הוא הולך למקרר, לאכול. טוב, משהו שווה לבדוק. תלך דוגמה. תארי לעצמך שהוא מגיע הביתה והיה לו המון דברים ליצור. יכול להיות שכל פעם שהוא מרגיש מדוכא משועמם, אמר לו, בוא ניצור עוד משהו. אם נגיד סוף שבוע נגיד את איתו, נניח, ואז נגיד בסוף שבוע נגיד, אומרים לו בוא ניצור ביחד דברים, ונגיד לדוגמה בערב, בערב או בבוקר שאת רואה אותו, בוא תיצור משהו, להציב לו איזה פרויקט יצירה. ואז הוא כאילו מתמקד בפרויקט הזה, והוא כאילו, ואז זה גם מעלה לו את הדימוי עצמי, כי הוא גם מרגיש שהוא יותר בעל ערך, כי הוא מצליח בפרויקט של היצירה, ואז הוא רוצה להשקיע בזה יותר, והוא מקבל פידבקים טובים על היצירה, ואז הוא מעריך את עצמו, ואז הוא משקיע יותר ביצירה, ואומר לו, קום לאכול, אני נגיד ליצור. נניח. לדוגמה, מבינה? איזה עוד דברים אפשר לתת לו, בהנחה שהוא הולך לאכול מתוך שירום, איזה עוד דברים אפשר לתת לו, נגיד, לתעסוקה? מה את חושבת? אוקיי, הלאה. איזה עוד סיבות יש שבגללם אולי הוא אוכל יותר מדי? אולי תשומת לב. איך לדעתך האוכל נותן לו תשומת לב? כי אז מתייחסים אליו יותר? כי אז כאילו מהירים לו ומתייחסים אליו יותר? אה? מגיבים לו. אוקיי. כמה פעמים במשך היום נותנים לו פידבק על דברים חיובים שהוא עושה? כאילו, לי צויר שהוא לא היה משמין. בזמן האחרון ממש לא. לי צויר שהוא לא היה משמין. מישהו היה זוכר שהוא שם? בעצם. לא, השאלה אם הוא היה מבין שמישהו זוכר שהוא שם. כן, אנחנו בית מאוד מפרגן, זה לא מקום של... אז למה הוא צריך? אז למה את חושבת שהוא צריך לאכול בשביל שיתייחסו אליו? אני זורקת, אני לא יודעת. אוקיי. לא, אולי יתעלמו ממנו אדם שהוא התחיל לאכול, פתאום יתחילו להתייחס אליו. אני אומר לך, שהמסר שצריך להעביר לו זה לא אל תאכל, או לא תרוץ, זה לא המסר. המסר זה תקשיב, אתה יכול לומר כמה שאתה רוצה, אבל תדע שצריך להיות מאוזן, בשביל בריאות, בשביל ערך, בשביל שאהבו אותך, בשביל להיות יותר נורמטיב, בשביל להצליח בדברים, צריך להיות מאוזן. עוד פעם, לא להגיד לו אל תאכל, או אתה חייב לעשות ספורט, שניהם זה מסרים לא נכונים. המסר הנכון זה תקשיב, מה שאתה חייב זה להצליח באחת, שתיים, שלוש, ובשביל זה אתה צריך להיות במשקל מאוזן. ולמען זה אתה צריך לשים לב או שאתה אוכל פחות או שאתה עושה יותר פעילות. זה מהות המסר. את מבינה אותי? איזה עוד סיבות לדעתך הוא בגללם הוא הולך לאכול? אוקיי, נגיד לך, הרבה פעמים אנשים נגיד הולכים לאכול מדיכאון נניח. דיכאון פנימי, למה? כי נגיד כשהם אוכלים הם מרגישים כאילו סובה נניח, משהו כזה. לפעמים בן אדם אוכל, כאילו הוא נהנה להרגיש שבע. אז אולי לדוגמה, נגיד צריך לראות, אותו באופן כללי יש דברים שמסמכים אותו במשך היום. האם יש לו מקורות מילוי שהם לא אוכל? האם את חושבת שיש לו תחושה של סובה ממשהו במשך היום, שהיא לא בכך נובעת אחרי האכילה? לא. אה? לא. אוקיי, אחת הסיבות שבן אדם אוכל זה כי הוא רוצה להרגיש שבע, כי הסובה הזה עושה לך תורה, אני שבע, איזה כיף. הנה, אז הסובה הזה, האם הוא יכול להרגיש אותו בעוד דברים, שהוא ירגיש כן איזה כיף, אני שבע, סיימתי משהו, ניצחתי משהו, מילאתי משהו. אני חושבת שנושא היצירה, הוא לתת לו את כל הכלים ואת כל ה...
חומרים בשביל ליצור לעצמו כל הזמן, זה משהו שאולי כן יכול להוציא אותו מהמקום הזה. גם כמובן ייתן לו את ההצלחות שלו, כי כולם מתפעלים מהדברים שהוא עושה מבחינת היצירה. זה כאילו וואו אחד גדול, כי הוא גאון, הוא יש לו ראייה מאוד מאוד מיוחדת. אז אני חושבת שאם אני אחזק את הקטע הזה ויהיה לו עוד כלים לרשותו שיכול לעשות אותו דברים, אז לדעתי הוא יפרח שם ויוותר פשוט על האוכל. אז כמובן בשילוב לזה שאנחנו פשוט לא נגיד לו כלום יותר. אם אתה שביל לו על הראש, נגיד, מתי אתה עוצר היום, מתי אנחנו יכולים לראות משהו יפה שעשית, זה ייצור לו הרבה מוטיבציה למשהו אחר, ואז הוא ישכח שהוא לא אכל. אז אם צריך להיות, תקשיב, אתה צריך לאכול, צריך לשמור על הבריאות שלך, אתה צריך לאכול, אם אתה רוצה ליצור, אתה חייב לאכול. עכשיו בוא נחזור קצת לסיפור הספורט. מה אתה רוצה להגיד? הוא אוהב כסף. כן. אולי דרך זה... רק הוא אוהב כסף. לא, הוא אמר את זה למישהו, לא? תרומת האחים שלו. הוא ממש סוחר הולך להיות. אז אולי דרך זה אפשר לוציא גם משהו. כאילו, לתת לו תגמול על זה? לא, מה פתאום? לא. לא. לא, לא זה, לא זה הכיוון, אבל מה שכן, אם הוא מאוד רוצה נגיד כסף, נניח, אתה צריך לנסות לגרום לו לחשוב שאם הוא יראה יותר טוב, הוא ירוויח יותר כסף. Okay. זה כן. איך עושים? איך הוא חושב שהוא ירוויח כסף? באמצעות מה? עבודה, מקצוע, דוגמנות, אני יודע מה. הוא סוחר. הוא מוכר לי את הסעים. הוא קונה, הוא אומר, אני קונה את זה בשתי שקל, הוא מוכר לי בחמש. הוא יושב בחוץ, פתח דוכן, מלך קנה ארטיקים בשתי שקל. יושב בחוץ, מכר אותם בשלושה שקלים. אז תשאלי אותו, במי אתה חושב שאנשים יותר ירצו לקנות הארטיקים? מישהו שמן או מישהו הזה? אני רציני, אני לא צוחק, אני רציני. תגיד להם, תקשיב, אתה רוצה למכור יותר ארטיקים? תשקול פחות. תגיד, אחת הסיבות שאנשים לא קונים ארטיקים זה כי הם לא רוצים להראות. באמת, זה פרסומת רע לארטיק. זאת אומרת, אם תאכל עוד ארטיק, כאילו... אוקיי. ואני לא צוחק מזה, אני רציני. עכשיו עוד דבר. איזה עוד, נגיד, דברים הוא מאוד רוצה? חוץ מכסף. מה, נגיד, איזה עוד ערכים אידיאליים יש לו? הוא אוהב לתת. יש לו נתינה מאוד מאוד. משהו שמר חשוב. בקטע של לעזור? כן. האם אפשר לחבר את זה שאם הוא משמין אז יותר קשה לו לעזור לאחרים? למה הוא אוהב לעזור? כי הוא טוב בזה. אתה לא. בגלל הפידבק שהוא מקבל, אה? הוא גם מקבל הרבה פידבק על זה. אבל זה קצת מוזר, כי תביני, ילד שמצד אחד מאוד חשוב לו לקבל פידבק מהסביבה, אז ההיגיון היה אומר שהוא היה אמור לא לרצות, מרוב אם כל כך חשוב לו הפידבק, אז הוא היה אמור מראש לוודא שהוא אוכל יותר בריא כאילו ויותר טוב. כאילו, אז זאת אומרת שיש לו כנראה דחף יותר גדול לאכול. אולי האכילה זה גם סוג של דרך שלו לבטא תסכול או משהו כזה. אולי אני אתן לך עוד דוגמה, בוא ניתן עוד דוגמה. האם יכול להיות שאחת הסיבות שהוא אוכל, דרך שלו להתמודד נגיד עם לחצים? יכול להיות. כן, לחצים, אנשים לחצים בחיים. לדוגמה, הוא לא מצליח בבית ספר בשיעורים, הוא במחברים. הוא אמר אותו בבית ספר. דוגמה, אני אתן לך דוגמה. יכול להיות שיש לו נגיד כל מיני לחצים אישיים, נפשיים, שאם הוא היה מצליח, כאילו, אם הייתם מלמדים אותו נגיד איך להתמודד איתם, נגיד לדוגמה, על ידי דו-שיח, כאילו, מה מציק לך, מה קורה, מה אתה רוצה יותר טוב, מה אפשר לשפר, מה קרה איתך, מה אתה מרגיש, מה אתה חושב על... ואז נגיד לדוגמה שהוא מספר לא רק מה מציק לך, איזה בעיות יש לך, לא בקטע הזה, בקטע מסביב. נגיד, מדובבים אותו, בקיצור מוציאים המציק לו, ואז צריך לנסות להסביר לו איך להתמודד עם דברים בצורה יותר קלה, יותר פה, יותר שם, אז הוא פחות לחוץ, הוא גם פחות צריך ללכת לדפוק אוכל. אחת מהסיבות שאנשים הולכים לאכול זה בשביל מתוך עצבים. אמת או לא אמת? זאת אומרת שיכול... האם, אני אשאל שלה, האם את חושבת שיש איזה קשר בין לפעמים שהוא יותר עצבני לזה שהוא אוכל יותר? נגיד, יש, אפשר לפעמים לראות אצלו, נגיד, שיש מצבים שהוא פחות עם מצב רוח? נגיד שמשהו הכעיס אותו? הוא בכלל מספר מה מכעיס אותו? עצמם. מה? אתה
רואה עליו, אם הוא כועס, אז אתה רואה. אבל הוא משתף, הוא אומר שיש מישהו שהוא מספר לו, הכעיסו אותי בככה וככה, קשה לי בככה וככה, לא הצלחתי פה ופה, אני אפחד מזה ומזה. אוקיי, אז אולי צריך להתחיל לדבר איתו. צריך להתחיל לדבר איתו ולנסות אולי מבפנים, לתת לו איזה כלים, להתמודד עם דברים, תחשוב בצורה עוד צורה, זה כל מיני לטפל לו בצורה כזאת, שהוא יותר רגוע. הוא יותר רגוע, אז הוא גם יוכל בצורה יותר רגועה. הבנת את הכיוון? עוד דבר, איזה דברים עכשיו הוא... איזה עוד דברים הוא מאוד אוהב? אמרנו, נגיד, כסף ונתינה. בעיקרון, המהות של הדבר היא כזאת, לקחת את מה שהוא מאוד רוצה, וליצור לו תניה במוח. מה הוא מאוד רוצה? כסף? אין בעיה, נשכנע אותו שכסף יבוא לו כשהוא יהיה בריא. מה הוא רוצה? נתינה? למה הוא רוצה נתינה? כי נגיד הוא רוצה אהבה, נשכנע אותו. עכשיו, איזה עוד דברים הוא רוצה נגיד? תגיד לי, זה לא סוג של מניפולציה? זה סוג של מניפולציה. נכון, ראית, אפילו אמרתי לך, בלי למצמיף, לא מכאן אני אצלח. וזה לא האמת. זה, למה זה לא האמת? מה לא האמת? כי אתה יכול להוכיח לי שיש אנשים שהם מצליחים רק בגלל שהם רזים? מה האמת? שיש יותר מצליחים רזים או מצליחים שמנים? לא יודעת, אני לא מכירה את הנתון הזה. תבדקי, תבדקי. תבדקי. הם מצליחנים גם יותר יפים, הם יותר מצליחנים. זאת האמת, תבדקי. זהו. לא אמרתי לך תבלפי אותו, תגיד לו בלוף. אמרתי לך משהו שהוא הגיוני. זאת האמת. את הולכת לחנות, ממי תרצה לקנות, מוכר רזה או מוכר שמן? אוקיי, איזה עוד דברים הוא רוצה? מאוד. שאפשר אולי בהם להשתמש כמינוף כדי לגרום לו לעשות את מה שרוצים שיעשה. אותו דבר לגבי העובדים שלך. אותו דבר. אותו מבנה חשיבה, כן. תמשיכי. איזה עוד דברים הוא מאוד אוהב? הוא אוהב לסור הלאון שלו בג'יפ, לא? כן, ברזר. נגיד רגע שנייה, נגיד הקטע של היצירתיות. האם אפשר איכשהו לגרום לו לחשוב, צריך לחשוב על צירות היצירתיות, האם אפשר איכשהו לגרום לו לחשוב שאם הוא יוכל פחות, הוא יוכל ליצור יותר טוב? זה קשור, זה לא קשור, אולי לפעמים שאתה אוכל, אז אתה, יש לך עומס כזה פיזי, נגיד גופנים, אז אתה פחות, מחשבה שלך פחות יצירתית. אני רק נותן ככיוון, כיוון, כמה שיותר דברים שהוא רוצה, ואיכשהו להעביר לו מסרים, לאו דווקא בצורה ישירה, שאז נגיד זה שקוף, כאילו, אבל בצורה סיבובית כזאת, עם כל מיני מסרים, שלטפטף לו למוח, תקשיב, אם תאכל יותר בריא, יותר טוב, אז תוכל ליצור יותר טוב, תוכל להצליח יותר טוב, יהיה לך יותר כסף וכו' וכו'. נגיד אמרנו על הג'יפ, למה הוא כל כך אוהב לנסוע בג'יפ, נגיד, כי? הוא צריך לעשות כלום. לא, באמת, זאת הסיבה. אז למה דווקא בג'יפ? לא יודע, כי זה לשבת... אקסטרים, כי זה כיף, זה אדרנלין, יפה, יפה. דוגמה, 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 דוגמה. הוא נוסע בג'יפ, נוסע, הוא מת לנסוע בג'יפ, נכון? ועכשיו כל פעם שהוא נוסע בג'יפ, משלבים עוד פעילות נוספת. ג'י פלוס טיפוס על, ג'י פלוס הליכה על. חלק מהאקסטרים דוחפים פנימה עוד אקסטרים פיזי. עוד אקסטרים פיזי, תקשיב, אנחנו נוסעים למסע ג'יפים לטיפוס על ההר. וצעידה פה ופה, וטיפוס מעל גדר, ולא יודע מה. עכשיו מישהו עושה את זה לידו, עכשיו הוא כל פעם יגיד, אין לי כוח, אין לי כוח, איזה חלשלוש אתה, לא, בוא תוכל זה, ואז הוא התחיל, כן, אני רוצה להוכיח את עצמי. בהתחלה, לתת לו דברים שהוא יכול לעשות, לא דברים שהוא לא יכול לעשות, שהוא יישבר, דברים שהוא יכול לעשות, ואז מתוך העניין של האקסטרים, מתוך זה בעצם דחפנו אותו למשהו... ראית, זה נגיד התניה, הוא רוצה להיות בחוות אקסטרים, ואז יוצרים לו במוח הבנה שכשהוא אוכל יותר בריא ועושה ספורט, הוא יכול יותר לממש את הרצון שלו לעשות אקסטרים. הגיוני? ואיזה עוד דברים הוא אוהב לעשות? חיות. מה הוא אוהב? לטפל, כן. הוא לא ממש מתמיד בזה, אבל הוא אוהב. אוהב לטפל בחיות. יודעת מה אחת הסיבות שאוהב לטפל בחיות? כי חיות לא אומרות לו שהוא שמן. הבנת? אחת הסיבות שאוהב לטפל בחיות זה כי כשהוא בסביבתם, הם מחייכים אליו מה שזה לא יהיה, והם לא מעירים לו שום ביקורת. לא אומרים, אתה צריך להשמין, לא אומרים, יש לך באדם שומנים לא בריאים. מה עוד אוהב לעשות? ספאפש. טוב, נסתלבט זה כבר, כמו תגידי, הוא אוהב עוד לאכול. לא, טוב, בוא נלך עכשיו על הכיוון ההפוך. אחד לקחנו מה הוא אוהב לעשות, ומתוך זה ממנפים לשכנע אותו למה שרוצים שיעשה. עכשיו בוא נלך על מה הוא לא רוצה שיקרה.
עכשיו זה לעשות הקנאה, אנחנו עשינו מכל הצדדים מעגפים אותו, אוקיי? עכשיו עשינו מתוך מה הוא רוצה שיקרה. ושאחות, אם תעשה כאן, מה אתה רוצה שיקרה? יפה, אם תעשה את זה, זה יקרה. עכשיו אנחנו עושים הפוך, מה אתה לא רוצה שיקרה? די, אם אתה ממשיך לעשות מה שאתה עושה, יקרה מה שאתה לא רוצה שיקרה. אוקיי? מה הוא לא רוצה שיקרה? איזה דברים את חושבת שמפחידים אותו? מה הוא לא רוצה שיקרה? הוא לא רוצה להיות אדם מאוד שמן. איך את יודעת? זה מה שהוא אומר. אני יודעת כבר מה. למה? לא, למה הוא לא רוצה את אדם מאוד שמן? כי... הוא ראה את המגבלות הפיזיות, סתם. דפדף להם אחד באינטרנט, הוא ראה את האנשים החשמליים בעולם, הוא ראה את הגודל וזה זעזע אותו. ואז כאילו, הוא אמר, מה, אבל הם לא יכולים לזוז, כאילו. הוא יכול לקרוא לאנשים שמנים. אוקיי, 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 אוקיי. אז לא, אבל מה הוא חושש? מה הפחד שלך? על איזה דברים הוא מתלונן? מה הדברים שהוא מתלונן עליהם? איזה דברים הוא מתלונן במשך היום? לדוגמה, לוקחים את הדברים שהוא מתלונן עליהם ומנסים ליצור להתניע. אתה יודע למה זה ככה? כי אתה אוכל בריא. אתה יודע למה זה ככה? אתה... ולעשות את זה, צריך לעשות. אבל בואי תראה דוגמה. על מה הוא מתלונן? עכשיו קופצים הילדים מהשכנים והם קופצים בטרמפולינה והוא לא עומד, הוא כל הזמן נפסל. אז הוא אומר, אני כל הזמן נפסל. עכשיו הוא נפסל כי הוא לא יכול לקפוץ, כי הוא כבד. ואת אומרת לו את זה? אני אומרת לו. מה את אומרת לו? תגיד שהוא אומר לך, לא, אבל איך הוא אומר את זה? איך הוא אומר את זה? מה הוא אומר? אני כל הזמן נפסל, מה הוא אומר נגיד? מה הוא אומר? איך הוא, מה הוא מתלונן? נגיד, איך הוא מגדיר את התלונה? אני כל הזמן נפסל, אז אני כאילו שואלת אותו מה קרה, אז הוא מספר לי את מהלך המשחק, כאילו מה בדיוק קרה שם. וזהו, ואז משם זה נפסק, ואז אני אומרת לו במילים אחרות. לא במילים אחרות, ואת שואלת אותו, תגידי, ולמה אתה חושב שאתה נפסל? למה אתה חושב שהם מצליחים? ולמה אתה חושב שהם מצליחים? מה יש להם שאין לך? ואת אומרת לו, בוא נחשב ביחד, בוא נחשב ביחד. את אומרת לו, תגיד, אתה רוצה להצליח? קודם כל תקני אותו, אתה רוצה להצליח? כן, גם אני רוצה להצליח. רוצה להצליח יותר טוב מהם? רוצה יותר טוב מהם. אוקיי, בוא ביחד, עכשיו אנחנו נעשה שתצליח יותר טוב מהם. באמת? אני אתן לך דוגמה, משהו שזה... רגע, שנייה, אני מנסה להסביר שבצורה קוגניטיבית, קודם כל מסבירים לא יוצרים לאינטרס, אז אומרים, אוקיי, בוא נבין למה אתה חושב שהם מצליחים יותר. מה אתה עושה שהם עושים? ועושים לי בדרך סיבובית, לא אומרים לו ישירות, תגיד לי, ואולי הם עושים משהו יותר ממך, ותגיד לי, ומה אתה חושב שככה וככה, ולמה ככה, עד שהוא מעצמו יגיד, כן, כי הם אוכלים פחות. כי הם יותר עושים ספורט. צריך לגרום לו שהוא יגיד את זה. אם התשובה הזאת תגיע מהר מדי, זה לא טוב. כי אז זה כאילו יהיה שתול. זאת אומרת, הוא אומר, שתלו לי את זה. לא, לא, נעשה איתו את כל המסלול, עד שהוא יוטש, והוא יגיד את האמת. כי הוא ינסה גם להתחמק מזה, כן? ככה בדרך כלל, נגיד, זה כמו שהייתה אחת שבאה לטיפול, ילדה שמנה, והיא התלוננה שאין לה חברים. או משהו כזה. עכשיו, למה אין לה חברים? היא לא יודעת. באמת, אני לא יודע. אני צריכה לנתח, וזה, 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 ונתחיל. והיא עושה הכל, היא תגיד, חוץ מה, כי אני שמנה ולא רוצה, אף אחד לא רוצה את חבר שלי נגיד. היא לא תגיד את זה, כי היא לא באה להגיד את זה. אבל עושים עוד תהליך, ועוד תהליך, אגב, וזה ככה, או ככה, וזה ככה, או ככה, ובסוף, טוב, כי אני שמנה. יפה, אז תכירי בכך, מבינה, עכשיו, לא ישר אומרים, כי אם ישר אומרים, הוא אומר, אתה מנסה לרמות אותי, אתה זה, עזוב. לא, עד שהוא יגיד מתוכו. אז תן להגיד לדוגמה לדבר על טרמפולינה, כן. אם אומרים לדוגמה לילד, אתה שמן. מי אומר לו אתה שמן? אנחנו נגיד אומרים לו אתה שמן. אין בזה שום תועלת. כי זה לא מקום. הילד אומר, זה מעצבן אותי, אל תגידי את זה. אז אל תגידי את זה. למה זה אזור שאתה אומר לו שהוא שמן? כן, אני רוצה שהוא יכיר בזה קודם. הוא לא צריך להכיר בזה. מה זה אזור שהוא יכיר בזה שהוא שמן? כי ברגע שאתה מכיר שיש לך בעיה, אז אתה עושה משהו איתה. לא, אז אם כבר, אתה מתכוון להגיד, אני רוצה שהוא יכיר בכך שיש בעיה בזה שהוא שמן. את אומרת לו, יש בעיה בזה שאתה שמן או אתה שמן? למה להציק לו סתם? מה את רוצה ממנו? כאילו, אל תגיד לו, אתה שמן, אתה שמן. זה לא אומר כלום, זה לא נותן כלום, בסדר? צריך ללכת לבדוק את ה... אם תשכנעי אותו שיש בעיה בלהיות שמן, זה הרבה יותר טוב מאשר להגיד לו, אתה שמן. תאמין לי שאתה שמן ושזה בעיה, לא מאמין לך. אני חוזר עוד פעם, מה נגיד לגבי הטרמפולינה? מה את מבינה שם נגיד? מה עושים שם? יש מלא דרכים למנף את זה. בסדר, אנחנו נכנסנו לטרמפולינה, אנחנו
כולל, אז הוא יותר קופט, הוא יותר פעיל. לא, אבל אפשר למנף את זה, לדחוף לו למוח, התנאה, כל פעם שהוא יראה את הטרמפולינה, כל פעם שהוא ירצה לאכול, אני יודע, אני רוצה להצליח בטרמפולינה. ליצור לו התנאה. אוקיי, איזה עוד, על איזה עוד דברים הוא מתלונן? מתי הפעם האחרונה שהוא התלונן על משהו? אם הילד שלך לא מתלונן על כלום, אז הוא מאושר. אתם יודעים ממני? על מה הוא מתלונן? תביא, על מה הוא הביע חוסר שביעות רצון? בסדר? הוא אף פעם לא אמר לך שמשהו לא טוב, הוא הכל אומר שעושה טוב. הוא אף פעם לא צעק, הוא אף פעם לא צועק על משהו. הוא לא מרבה להתלונן, הוא באמת לא ילד שלי. הוא לא אומר לך, רע לי, קשה לי, כואב לי, אכלו לי, שתו לי, כלום, הכל בסדר עצמו. מדי פעם כואב לי הרגל, או כואב לי משהו. נגיד, הוא אומר כואב לי הרגל. הרגל. אז דוקא, את שואלת אותו, מה קרה, למה כואב לך הרגל? מה הוא יגיד? ‫באתי מכה, לא יודעת, ‫לא זוכרת איזשהו משהו ספציפי, ‫לא קרה איזשהו משהו ספציפי. ‫אוקיי, אז בדוגמה... ‫-והם הוא גם המציא שכואב לו הרגל. ‫את יודעת שהוא המציא שכואב לו? ‫אולי כואב לו. ‫איך את יודעת שהוא ממציא את זה? ‫כי הוא היה לידינו, ‫לא קרה לו כלום, אז כאילו... ‫יכול להיות שקרה לו קודם. ‫סתם, תסתכלי. ‫בסדר. ‫נגיד שהוא אומר כואב לי הרגל, ‫נגיד שהוא בא ואומר, נגיד כואב לי הרגל, ‫נניח נגיד שהוא אומר כואב לי הרגל. ‫אז נגיד, לדוגמה, בבית, באופן יחסי, תעבירו מסרים, תנסו להעביר מסרים כאלה, שנגיד מי שאוכל בריא, יש לו פחות סיכוי נגיד, נגיד הוא הולך יותר יציב, הוא נגיד חוסך, נגיד לדוגמה, נגיד, כי זאת גם האמת דרך אגב, כן? נגיד כל קילו שיש לך עוד בגוף, אתה מעמיס עוד ככה וככה משקל על הברכיים, כל מיני כאלה. נגיד לדוגמה, נעביר מסרים, אתה רוצה להיות יותר בריא, אתה רוצה להיות יותר חזק, תעשה יותר ספורט, תאכל יותר בריא. הבנתי, הרעיון הוא שלהעביר מסרים חיוביים לכיוון המקום שאני רוצה לקחת. ומסרים שליליים לכיוון של מה שאתה רוצה לקחת. עכשיו, איזה עוד דברים הוא לא רוצה שיקרו? מה הוא מתלונן? מה הפחדים? יש לו פחד לעלות למעלה, לאיזשהו מקום. למה הוא מפחד לעלות לבד? שאלים אותו, למה אתה מפחד לעלות לבד? כי אנחנו רוצים לגרום לו לחשוב שאם הוא יאכל יותר בריא, הוא לא יפחד לעלות למעלה לבד, נכון? שאלים אותו, למה אתה מפחד לעלות למעלה לבד? מה יגיד? זה יגיד לי שהוא מדמיין כל מיני דברים. ומה אתה מפחד שמה? תקשיב, אנחנו תכף נמנף את זה, אל תדאגי. אין בעיה, אני רגע, אני מנסה עכשיו להיזכר כל השיחות של הפחדים, תראי, ברגע שרוצים לקרוא ללקוח מוצר, רושמים מה הוא רוצה, מה הוא לא רוצה, אחר כך אומרים, אוקיי, איך נשכנע אותו שהמוצר הזה ייתן לו את מה שהוא רוצה, ואם הוא לא יקנה אותו, יקרה מה שהוא לא רוצה. עכשיו עושים איתור צורכי הלקוח, בוא נבדוק מה הוא לא רוצה, נרשום בפתק, מה הוא רוצה, נרשום בפתק, ואז נשכנע אותו, איך, מה זה, ייתן לו את מה שהוא רוצה, מה שהוא לא רוצה. לכן כל פעם שהוא מתלונן, את רושמת, או, היום הוא התלונן לזה, או, היום הוא מתלונן לזה, יפה. עכשיו צריך לראות איך אנחנו משכנעים אותו שאם הוא רק יאכל בריא, זה הכל ייפטר. אז דוגמה, כן. עכשיו נגיד שהוא אומר, כי אני מניח שהוא מתלונן על הרבה דברים, לא יכול להיות שהוא מתלונן על כלום. נגיד שהוא אומר, אני מפחד לעלות למעלה לבד. אתה אומר לו, למה אתה מפחד לעלות לבד? כי? כי הוא מדמיין דברים שלא יקפוץ עליו איזה משהו. ומה אתה מפחד? שמה יקרה? שמה יקפוץ עליך נגיד? מה יקרה? נגיד מה אומר, מה יקפוץ עליי? חיות, אנשים רעים. אוקיי, ואז, ומה אתה מפחד? שאם יקפצו עליך, מה יקרה? נגיד? תמשיכי. ימות. אני מפחד מהמוות? כן. אוקיי, ואני מפחד שיקפצו עליו והם יהרגו אותי, נניח. טוב מאוד. תקשיב, אנחנו כדי לעזור לך. בן אדם רנזם, מה יקפצו? לא, מפה אנחנו ממנפים את זה למקום אחר. אוקיי. טוב מאוד. אתה, מה שאנחנו נעשה, זה נרשום אותך, נגיד לך, זאת אומרת שיש לו פחד מלהיפגע מהאנשים, ברמה הפיזית. יפה, מסקנה, רושמים אותו לחוג ג'ודו, חוג משהו. הוא לא רוצה. אז זאת אומרת, אתה אומר לו, אתה מפחד שיקפצו עליך או לא מפחד? למנף את זה. הוא אולי לא רואה את הקשר, אבל למה אני אעשה את זה חוג ג'ודו? אתה רוצה שיהיה לך אומץ, אתה רוצה לא לפחד מהאנשים, אתה רוצה להיות חזק. אפילו דוגמה, יושבים רואים איתו סרט אקשן. סתם דוגמה איך שוטפים לו את המוח בלי שהוא שם לב, נגיד רואים סרט אקשן,